אנחנו בדרך כלל בחודש אלול, ובראש השנה כמובן, בעשרת ימי התשובה וביום כיפור, עושים איזה סוג של תשובה, אבל מכיוון שראש השנה זה ההתחלה של השנה, הראש של השנה, אנחנו נוגעים בשורש של כל הקלקול ושל כל התשובה. אז אנחנו בשיעור הזה ננסה לגוע בשורש של הכל. שאם קולטים אותו, אז הכל צומח, פורח, מלבב, מאיר, שמח. ואם לא קולטים אותו, וכמה שקולטים אותו יותר, זה יותר עוצמתי. אחרי ההקדמה הזאת, מהו השורש? מה השורש של הכל? שורש של כל הקלקולים? ובמילה גם שורש כל התיקונים. אז אנחנו ניתן שלוש דוגמאות או ארבע דוגמאות, אפשר אבל יותר, אבל מספיק, אני חושב, מה שניתן עכשיו, כדי שנבין את השורש, נבין אחר כך מה התיקון, ואיך עושים את התיקון הזה. בסדר? אז השורש, נגיד, של חטא העגל. חטא העגל, כידוע לכם, זה קרה בי"ז בתמוז, משה רבנו עולה להתפלל עליו מי"ז בתמוז עד ערב ראש חודש אלול. אלוקים אומר, טוב, אני לא אשמיד אותם, אבל נשמור על מרחק. משה אומר, זה לא מספיק, אנחנו רוצים לחזור ל... לא רק שאתה לא הורג אותנו, אנחנו רוצים, ילך נא השם לפנינו, אנחנו רוצים להיות איתך, רוצים... הארת פנים, רוצים שמחה, רוצים אהבה, רוצים קשר. כן? ומשה רבנו מתפלל 40 יום בשביל זה, ובסוף 40 יום ביום הכיפורים נאמר לו, סלחתי כדבריך, תזכרו את זה כי זה חשוב. מאיפה מגיע חטא? חטא העגל. כולנו מכירים את הסיפור, עוד מהגן. חטא העגל מגיע ממקום שבו עם ישראל חושב שהקדוש ברוך הוא עזב אותו, נטש אותו, שכח אותו, נכון? משה רבנו אמר להם, אני חוזר בעוד 40 יום, לא ברור להם אם זה 40 יום מעת לעת, או 40 יום שלמים, משקיעה לזריחה, כן? לא ברור להם איך סופרים את ה-40 יום האלה, הם הולכים לקולה, וברגע שמסתיימים מ-40 יום, הם אומרים, אלוקים עזב אותנו, אנחנו כנראה לא חשובים בעיניו, כנראה מצא משהו יותר טוב, נטש אותנו. יש איזה שם בפסיכולוגיה, חרדת נטישה. כן? אלוקים נטש אותנו, עזב אותנו. או לכל הפרט, אנחנו לא יודעים מה קורה. והם עושים את העגל. במילים אחרות, הם לא בטוחים באהבה של הקדוש ברוך הוא עליהם. הם לא בטוחים שהוא אוהב אותם. הם לא בטוחים שהוא הולך באמת לקיים את הברית ואת השבועה שהוא נשבע לאבות. אולי אנחנו לא מספיק טובים, אולי אנחנו לא בסדר. זה שורש חטא העגל, וזה גם שורש חטא המרגלים. יש פסוק בספר דברים שמתאר את השורש של חטא המרגלים. ותרגנו בעוליכם ותאמרו, כאן מגיע משפט קשה, בשנאת השם אותנו, הוציאנו ממצרים, לתת אותנו בידי האמורי להשמידנו. חושבים בני ישראל שאלוקים לא אוהב אותם, יותר גרוע, שונא אותם. לא מספיק הצער של פרעה, הם לא... הוא חיפש איזה מלך יותר גרוע, חיפש את האמורים, האמורים הם ממש רעים, הם ממש ישמידו את ישראל, לא רק את הזכרים, את כולם, וכל עשר המכות, וכל קריעת ים סוף, וכל מתן תורה, וכל האמן, והסלב, והנניה, הכל זה, זה לא מאהבה. הם לא בטוחים שאלוקים אוהב אותם. הם חושבים שהוא לא אוהב אותם, שהוא שונא אותם.
האמת היא, אני חייב לומר לכם שכשאני קראתי את הפסוק הזה פעם ראשונה וככה, הקשבתי לו, הייתי בשוק. איך יכול להיות דבר כזה? איך יכול להיות דבר כזה? האמת היא, אני אומר ככה במה מוסגר, יצא לי כמה פעמים מטפל במשפחות של הורים וילדים שהם לא כל כך בשמחה אחד עם השני, וראיתי ילדים שלא מדברים עם ההורים שלהם. שנים. לא אחד או שניים, הרבה. לא הרבה מאוד, אבל מספיק. ואתה אומר להורים, ואתה, מה קורה? ההורים משתגעים, משתגעים, משתגעים. הם התאמסו, לא צריך לספר לכם מה ההורים מתאמסים ילדים. אולי אפילו קנו להם דירה, קנו להם אוטו, עשו להם את החתונה, ויום אחד הבן מחליט, הוא לא רוצה לדבר את האמא שלו. יום אחד הבת מחליטה, לא תראו את הילדים שלי. ואני מתקשר לילדים לפעמים, אני מנסה ככה לגשר. מה קרה? איזה פיפס קטן לא נראה להם טוב בעין. וזהו. וההורים משתגעים, יכולים אפילו למות מרוב צער, והילדים כועסים ובצדק. וזה המקום, לא של אדם אחד או שניים, של עם שלם. עם שלם כועס, מבחינתו בצדק, על השם. ומתמרד, ולא רוצה ללכת לארץ ישראל. אמרו לו, ארץ ישראל זה בשבילך, יא בן יקר שלי, המותק שלי זה בשבילך. הוצאת אותך ממצרים, שלא תהיה עבד, בשבילך. אחי היקר, בשבילך, שלא תהיה במדבר, בוא, תן לך ארץ טובה, רחבה, ארץ, זבת חלב ודבש, בוא, מותק שלי, בוא, בשבילך. לא, אתה שונא אותי. אני אוהב אותך. לא. זה חטא המרגלים. שעם שלם לא קולט. לא קולט שהשם אוהב אותו. הוא מסופק. הוא לא בטוח. הוא בוחן. והינסו אותי זה 10 פעמים. מה אתה מנסה אותי? זה כמו שבן ייקח את החביתה שאימא הכינה לו בערב למעבדה, לבדוק אם היא לא שמה לו רעל. אני רק בודק, אימא, לא אמרתי שאת הרעלת אותי, אני רק בודק אם שמת רעל או לא. מה, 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 אני זהיר. מובן? כן או לא? כן. מוכר? כן. מוכר? אוי ובוי. איפה אנחנו מוצאים פעם שלישית את החטא הזה? בחטא שנעשה בראש השנה בעצמו. כן? בבריאת העולם כתוב שכשאלוקים בורא כל דבר, אז ביום הראשון, וירא אלוהים כי טוב. וירא אלוהים כי טוב. וירא אלוקים כי טוב. כל דבר הוא מסתכל, טוב, יאללה, ממשיכים. טוב, ממשיכים. מגיע ליום השביעי, יום השישי, וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה, טוב מאוד. הכי טוב. בורא את האדם הראשון, בורא את חווה, לא טוב את אדם לבדו, נעשה לו אישה. טוב עכשיו, יש לו אישה, הכל על הכיפק. יש לך עולם שלם, את האישה הכי יפה בעולם, את העולם הכי מושלם בעולם, את הכל מתוקן, אתה בגן עדן. מה עוד? מה עוד? כן. אל תאכל מעץ הדעת, יא בני יא רוחי, לא בשבילך. כי ביום אוכלך ממנו, מות תמות. אל תאכל. אני אוהב אותך. בן יקר, בן מתוק, בן אהוב, אל תאכל. זה רע על בשבילך. זה מוות, אל תאכל. והנה מגיע הנחש ואומר לחווה, את חושבת שהוא אוהב אתכם, ולכן אומר לכם לא לאכול?
הוא מקנה בכם. הוא מפחד שאם תאכלו מהעץ, תהיו כמוהו. מן העץ הזה אכל וברא את העולם, הוא לא רוצה שיהיה לו קונקורנט. אלוקים לא אוהב אתכם. טוב, מילא הנחש אומר, חווה מאמינה. ואוכלת מעץ הדעת. בראש השנה. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה לא מבין שהכל בשבילך, תעמוד, תסתובב, בום, בעיטה, עוף החוצה. זה החטא הגדול של ראש השנה. שלא בטחנו באהבתו. חשבנו שהוא שונא אותנו. שהוא מקנה בנו. שהוא לא שלנו. מעליב, אה? מעליב או לא? דברו, מה קרה לכם? מעליב או לא? מעליב. כשאת תהיי אמא, שלא יעשו לך את זה. כשאתם תהיו אמאות, שאף אחד לא יעשה לכם את זה. מה? מה זה? מעליב את הילד, בטח. מעליב את הילד, מעליב את ההורים, מעליב את הכל, מעליב את העולם. מעליב, זה מעליב, זה פוגע, זה כואב, זה צורב, זה... אין מה לעשות, מה אתה עושה? תביא לו כוס מים? יש לך אינטרס. אתה רוצה לקנות אותי. כל מה שאתה עושה, יתפרש. אני אספר לכם סיפור. סיפור שעברתי על בשרי. שנה הראשונה להיותי רב. לא פה בצפת, הייתי במקום אחר רב. אני רואה בקהילה שאני שם הרב, ילד אחד, בן 13, לא 13, 12, בגובה כזה. נמוך כזה, כמו ילד בן 3, בן 5. אני שואל קצת, אמרו לי, יש לו איזה בעיה רפואית. הלכתי לאבא שלו. אמרו לי, כן, יש לו גידול בגזע המוח, הוא לא יכול לגדול. אמרתי, נו, אין תרופה? אמרו לי, יש תרופה, אבל בארצות הברית זה עולה הרבה כסף. אז, אני זוכר את הסכום, 100,000 לירות. פעם היה לירות. 100,000 לירות. כאילו, נו, בגלל 100,000 לירות הוא יישאר ככה בגובה זה כל החיים שלו? אמרו לי, מה אני אעשה? אני לא יודע איך לארגן את הכסף. אמרתי לו, תן לי לנסות לארגן לך. הייתי בחור בן 28, צעיר, נמרץ. רצתי פה, רצתי שם, טלפוני פה, שם. התחלתי לארגן את הכסף. ואני מבקש מאמא שלי שתעזור לי, היא אומרת לי, מה אתה צריך? אני אמר לה, איפה הניתוח? לוס אנג'לס. מי הרופא? לא אני. חכה, היא אומרת לי. מפעילה את הקשרים שלה כמה טלפונים, משיגה את הרופא, מורידה אותו ל50,000 לירות. חצי מחיר. יפה, טוב, הייתי צריך לארגן במקום 100,000 לירות. 50,000 לירות ועוד כרטיסים ונסיעה ומשפחה, אה? ארגנתי את הכסף, ארגנו את התאריך, הילד נוסע, מגיע לוס אנג'לס, עובר את הניתוח, חוזר תוך חודש, אתה רואה אותו מתחיל לצמוח כמו על שמרים. חיכיתי למה? תודה. תודה. לא שעשיתי את זה בשביל תודה, אבל חיכיתי ש... אני רואה שאבא לא בא להגיד תודה, בסדר, לא רוצה שיהיה בריא, עיקר שילד גודל. אבל החודשיים אחרי זה אני שומע שהאבא אומר למישהו, אתה יודע, הרב אליהו מעל בכספים. אני עדיין צעיר ונמרץ, הולך אליו. אומר לו, שמעתי שאמרת שמעלתי בכספים. כן, אני לא יודע, אולי, וזה, לך תדע, כסף, וזה. אמרתי לו, חביבי, אתה יודע שכל הכסף נכנס לחשבון. ויצא מחשבון, תבדוק בחשבון, תראה. הכל נכנס, הכל יצא, לא נגעתי בשקל. אמרתי, נכון, בחשבון הכל ככה, אבל אולי קיבלת כסף מזומן. אתה יודע שקיבלתי כסף מזומן? ושמתי בכיס, הרי כל מזומן שקיבלתי, שמתי בחשבון. למה אתה מוציא עליי שם רע? אני לא בטוח, אבל אני לא חתידה, וזה, זה נראה כמו לספק. אני לא אמרתי אולי שאתה גנבת, אולי גנבת. נחמד, אה? אמיתי, אמיתי. אה? זה איש מסכן. אבל באותו רגע אני הייתי מסכן. הלכתי לאבא שלי, אמרתי לאבא, כך וכך הסיפור. אמר לי, תרגע, יש אנשים כאלה.
יש כאלה שלא יודעים להגיד תודה. לא יכולים, אז במקום להגיד תודה, מחפשים לך פגמים. כמה טובה שתהיה, תעשה לו טובה יותר גדולה, ככה פגם יהיה יותר גדול. תעשה טובה גדולה, פגם גדול. טובה ענקית, פגם ענקי. לפי גודל הטובה, כך יהיה הפגם שימצא בך. למדתי שיעור בחיים. הנה, אני מספר לכם אותו עכשיו, רגוע, נינוח. למדתי שיעור בחיים. יש כאלה אנשים. למה זה קורה להם? אמרתם שהוא איש מסכן? באמת הוא איש מסכן. למה זה קורה לבן אדם? אני יכול להסביר. האמת זה לא רלוונטי. זה בחירה. זאת בחירה איך אתה מסכן על החיים. איך אתה מתרגם כל דבר. איך אתה מסביר כל דבר. אתה בוחר. חטא העגל זה חטא. חטא המגלים זה חטא. אדם הראשון זה חטא. את בחרת לראות שלא אוהבים אותך. זה בחירה. במקום הזה, הכל אפשר לעשות, כל התקלות יכולות להיות. אני חושב שגם אותו אדם היה יכול לבחור. וכאן אני רוצה להגיע לנקודה המרכזית. אספר לכם סיפור בעיניי כואב, כשהוא קרא, אני חשבתי שאני יודע מה עכשיו משימת חיי. לא יודע מה אני אעשה אותה, אבל חלק אני עכשיו עושה אותה. אני אומר לכם, אספר לכם סיפור, סיפור אמיתי. הייתי יום אחד באיזה אולפנה, לא משנה איפה, מסיבת סיום לכיתה י"ב, ואני שואל את הבנות שאלה מכשילה. בנות, שאלתי, מי מכן, פה אתם 30 בנות, מי מכן שמחה בעצמה, מרוצה מעצמה, מאיך שנראית, מאיפה שהיא נמצאת, מי פה שמחה בעצמה, ומי קצת מתוסכלת? 30 בנות, כמה שמחות בעצמם? 2. 0. אני לא מעשה בכל כיתה ככה, אבל באותה כיתה ככה זה היה. אגב, שאלתי את זה בעוד הרבה כיתות אחרות, התשובות לא היו שונות בהרבה. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? מאיפה זה בא? אני יכול אגב להסביר, יש לי יכול לכתוב ספר שלם מאיפה זה בא. איך קורה דבר כזה? אבל זה ברור שככה לא אלוקים ברא אותנו. אלוקים ברא אותנו שנהיה שמחים. ומתוך שמחה, נפעל. ממקום כזה אפשר לעשות את כל השגיאות האפשריות. גם כלפי אלוקים, גם כלפי האדם, גם כלפי חברים, גם כלפי הורים, גם כלפי כולם. אם כל דבר תפרש אותו ככה, ממקום שאדם שמח, מאמין בחייו, הוא עושה את הדברים הכי טובים. מי היה האדם שהכי מאמין, הכי שמח, שאנחנו מכירים? רב קוק, בטח. אבל הדוגמה שכולנו מכירים זה דוד. יש את דוד, בנות, יש לו פסוק. יש שיביתי השם יגדיל תמיד, יש לו דוד, היה פסוק אחר. אם לא שיוויתי ודוממתי נפשי כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. גמול זה תינוק שגמר לינוק עכשיו. הוא גמר לינוק, הוא מחותל, הוא רחוץ, הוא שמח, הוא בידיים של אמא שלו, והוא מחייך, מבסוט. ככה, נכון? גמול עלי אמו. גמול עלי נפשי. איך, בנות, תנו לי בחמש מילים, בשתי מילים, מה מרגיש תינוק? כך, בבקשה. מה מרגיש? בטוח. בטוח. אהוב. אהוב. רגוע. שמגיע לו הכל. נו, עוד. מלך. מלך.
עוד. שמח. נכון? רגוע, בטוח, שמח, מלך, מגיע לו הכל. חם. מרגיש את הידיים של אמא שלו, את הלב של אמא שלו, את האהבה של אמא שלו. נכון? ביטחון, הכל. נכון? אומר דוד, אני כל יום, כל שעה, כל רגע, אני שיוויתי ודוממתי נפשי, אני שם את עצמי כאן. בטוח, רגוע, אהוב, שלב, מחוייך, חזק. שם הייתי. גם אם אבי ואמי עזבוני, גם שם הייתי. השם יאספני. גם אם ההורים שלי, גם אם אחותני בוגד בי, שם אני. גם אם הבן שלי, אבשלום, אני שם, אני אתמודד, אני שם. הוא שמח, הוא מחרקר בכל עוז. מהמקום הזה, הוא באמת מלך. מהמקום הזה, אפשר להקים את מלכות בית דוד. מהמקום הזה אפשר הכל לעשות. אחרי כל ההקדמה, זה ראש השנה. אם תפתחו סידור ותסתכלו, אז תראו שכתוב שיום ראש השנה יש לו שם. איך הוא נקרא? יום? יום מה? לא, יום בסידור הוא לא נקרא יום הדין. בסידור נקרא יום הזיכרון. אני זוכר שפעם באתי לאבא שלי, אמרתי, יום הזיכרון למי בדיוק? חיילי צה"ל? למי יום? ולא, זה לא יום הזיכרון לחיילי צה"ל. אז מה זה יום הזיכרון? מי זוכר את מי? מי זוכר את מי? מי זוכר? אנחנו זוכרים אותו, הוא זוכר אותנו. אנחנו זוכרים אותנו. איך? אז אתם מוזמנות יחד. אתם מוזמנות לקרוא את התפילה. יש במוסף של ראש השנה, כדאי מאוד לקרוא. יש 10 פסוקי זיכרונות. הפסוקים האלה כולם מדברים על כך שהשם זוכר אותנו, הכוונה אוהב אותנו. זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. זה זכירה. יש 10 פסוקים כאלה. הבן יכיר לי אפרים עם ילד שעשועים, כי מדי דברי בו זכור הזכרנו, עוד, על כן, המו מאי לו, רחם הרחמנו, נאום השם. זה הזכירה. מה זה הזכירה? אהבה, תזכרו שאני אוהב אתכם. ההפטרה שאנחנו קוראים בראש השנה ביום השני, כה אמר השם, מצא חן במדבר, עם שרידי חרב. כלומר, מרחוק השם נראה לי, ואהבת עולם אבטיח. על כן משכתי חסד. אומר הקדוש ברוך הוא לנו בראש השנה, דרך ירמיהו, תקשיבו, אני אוהב אתכם אהבת עולם. זה מה שצריך לשמוע בראש השנה. זה יום הזיכרון, אני זוכר אתכם באהבה, אני זוכר אתכם ברחמים, אני זוכר את ההבטחות שהבטחתי לאבות, זוכר הברית. אם רק נקשיב למילים האלה, אין חטא העגל, אין חטא המרגלים, אין חטא הדם הראשון. זה התיקון של ראש השנה. לזכור את אהבת השם. יש לזה דוגמה. יש תיאור שמופיע בספר דברים. כתוב שכשהקדוש ברוך הוא נותן תורה לישראל, אז באים בני ישראל ואומרים למשה, דבר אתה עמנו ונשמע,
ואל ידבר עמנו אלוהים, פן נמות, כי הרינו מפני אש הגדולה. ואתה, למה נמות? פן תאכלנו אש הגדולה. בבקשה, דבר אתה איתנו. אנחנו מכירים שמתן תורה נחשב, מודגש, מומשל בשיר השירים, בדברי הנביאים, בהרבה מקומות, בלכה דודי, לחתן וכלה, חתונה. אז בוא רגע נמשיל את הסיפור, מה קרה שם במעמד הר סיני. כן? יש חתונה, יש חתן, יש כלה, יש תזמורת, יש חי סלטים, יש שנייה, הכל יש. אולם מלא, פרחים, הכל. החתן עומד, נרגש, הרב עומד באמצע, הכלה עם סמלת כלולות, מוצאים את הטבעת מזהב, והחתן בא לקדש את הכלה, והכלה רועדת. אומר לרב, מה העניין? תעשה לי טובה, בבקשה. מה? אם אתה יכול בבקשה לקחת את הטבעת ולהעביר לי אותה. אני לא רוצה, למה? אני מפחדת, אני, לא נעים לי. מה לא נעים לך? אני מפחדת שהחתן יהרוג אותי. מה? פה הכל בשבילך. זה הכל בשבילך. כל האולם, כל היופי, כל הפרחים, כל האנשים, הכל פה לכבודך. מה קרה לך? באותה שעה תש כוחו של משה. קורס, מתעלף לו הרב. הוא לא יכול לעמוד בזה. מה קרה? למה? למה את כך מרגישה? זה הרק הגיגית. מה אומר משה מיד אחר כך? שמע ישראל. השם אלוקינו, השם אחד, איתנו. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. אחי, הכל פה זה מאהבה. תכתוב את זה על הלב, תכתוב את זה בראש, תאמר את זה בדרך, שאתה קם, שאתה יושן, שאתה הולך, תכתוב על פתח הבית. על מזוזות ביתך ובשעריך. בין עיניך תמיד, תדע לך. הכל פה מערך של אהבה, לא של שנאה. וגם במדבר, שלחת 40 שנה, כי כאשר יסר איש את בנו השם, הולך לך מייסרקה. אני נגדך? יש לך פצע, אז אני שם אלכוהול, טיפה שורף, אני, אל תיתן לי סתירה. אני לא, אני רוצה שלך, לרפות לך את הפצע. נרפא. אתה לא מבין שאני אוהב אותך? מחוסר ההבנה הזה, מחוסר ההבנה הזה, כל הנפילות. ובהבנה הזאת, כל העליות. אנחנו בראש השנה צריכים להקשיב אחרי תקיעת שופר, להקשיב ולשמוע את אהבת עולם האבטיח. לשמוע את זה כל הזמן. להשמיע את זה לאוזנו כל הזמן. לעשות כמו דוד כל יום, כל שעה, כל יום, כל דקה, כל שבוע, כל חודש. שיוויתי ודוממתי נפשי כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. להרגיש את האהבה, את החום. שמלות תחת לראשי, במלות החבקני. להרגיש, ואשא אתכם לכנפי נשרים ואביא אתכם אליי. להרגיש. זה התיקון. אני לדודי ודודי לי. זה אלול. זה ראש השנה. אלה עשרת ימי תשובה. זה יום הכיפורים. זה שורש כל התיקונים.
זה העבודה. כשנעשה את זה, העולם יראה אחרת. האמת היא, זה תפקיד לא רק כלפינו, זה תפקיד כלפי חוץ, אז זה לא רק בעיה שלנו. זה בעיה, אולי אפילו בעיה עולמית. והתיקון הזה הוא תיקון עולמי. אנחנו רוצים את הכן עולם במלכות שדי. זה התיקון. אנחנו רוצים לעבור את ראש השנה כמו שצריך, אז זה מה שצריך לעשות. למה קשה לנו להאמין? קשה לנו לקבל אהבה. קשה לנו לקבל את עצמנו. אני אגיד לך באמת איפה זה נמצא? זה ההבדל בין עץ החיים לעץ הדעת. למה תינוק קל לקבל את החיבוק של אמא שלו? כי הוא חי, הוא לא חושב על זה. כן? הוא לא מתפלפל, הוא מרגיש את החום, את האהבה, הוא מרגיש את הלב שלה, פועם יחד עם הלב שלו. הוא... כן? אז הוא לא... אבל כשאנחנו גדולים יותר, אנחנו מתחילים להיות מתוחכמים קצת. הוא עשה את זה כי הוא רוצה ממני משהו. זה ממקום מתוחכם קצת. עץ הדעת. נשים כל מיני פלפולים. באמת שורש כל התיקונים זה ואהבת לך כמוך. זה שורש כל התיקונים. רש"י אומר שבאהבת לך כמוך זה לא רק כלפי חברך, זה גם כלפי הקדוש ברוך הוא. תאהב אותו כמוך. רש"י אומר שם. שורש כל התיקונים זה זה. גם בין אדם לחברו. תפסיק לחשוד אחד בשני, הוא לא שונא אותך כל כך, די. זה גם בזוגיות ככה. גם בחינוך ילדים זה ככה. טוב, אני אסיים. ואומר לכם שאני מספר לכם את השיעור הזה. כי אני קיבלתי את המתנה של החיים שלי. כשנולדתי בבית של הרב אליהו, האבא ואימא, והם גידלו אותי כך. ככה גידלו אותי. וילד, אין לו מספיק, מרגיש את טבעי. אני יכול לחשוב על ספר שלם על איך הם גידלו אותי. והרגשתי טבעי שככה מגדלים, כן? עם כל החום, עם כל האהבה, עם כל הביטחון, עם כל הערת פנים ועם הכל. ולימים גדלתי והבנתי שלא ככה כולם. לא כולם... שם. לא כולם גדלים ככה ילדים. אבל אתם תגדלו ככה את הילדים שלכם. לא שמעתי? נקודה אמרתי. אתם תגדלו ככה את הילדים שלכם. גם ברכה, גם ציווי. ככה תעשו. אתם תגדלו ככה את הילדים שלכם. סבבה. סבבה. וזה זה, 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 זה תיקון של עם, זה תיקון של עולם. זה תיקון שאנחנו צריכים להפנים אותו, אחר כך לחנך על פיו. זה לא היה קל, 2000 שנות גלות, זה לא היה קל לחנך ככה. קל לגדול ככה, קל לדבר ככה. יהיו הרבה קושיות על הדיבור הזה. חלס. ברגע קטון עזבתיך וברחמים גדולים הקבצך. בשצף קצף הסתרתי פניי רגע ממך, ובחסד עולם ריחמתיך, אמר מרחמך השם. שיהיה לכם שנה טובה, מתוקה, שמחה, מאושרת, תרגישו אהובות, אהובות אהבת עולם. כל החיים שלכם תרגישו ככה, תגדלו ככה את הילדים שלכם, תצליחו, שנה טובה, מתוקה.